תקשיבו, היה לי משעמם, גדל לי פה נמשים, גדל לי נמשים, ואז ביקשתי, רציתי להפוך עוד יותר לבת, ביקשתי מאמא שלי תשים לי גם רישים, ואני מתעלף מצחוק שם בלול. עכשיו רוצים לראות משהו מגניב? הנמשים האלה הם לא אמיתיים, זה פייק. אז אם אתם מאמינים לעוד משהו, קבלו. לא, תשלח לי. היינו 11 אנשים, הרגתי איזה 8. 19 הרגתי. 18 הרגתי, 17 הרגתי, 8. מה נשמע שאול הכלב הנכה? מה נשמע אברהם עם הגרף הגדול? מה נשמע המטומטם הזה עם השני עיניים? שאולוב, מה נשמע אח שלי? ביי, אתה מותק חמודון, אתה המכוער הזה עם האף. סתום את הפה ותעשה ניתוח מכוער. בואו נראה באיזה שנה אני אמות. איזה שנה יצא? 2030? אוי ואבוי, שמי. יובה. צריח. לא. עכשיו אתם מאמינים לי? או שלא, זהו, אני בוכה.